טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק נוסף של קלאש רויאל. בפרק הזה בעצם אני אגיע ל3,000 גביעים. חפיסה בלי לג'נדרים, בלי אפיקים, רק קומונים וררים, כמו שאתם רואים זאת החפיסה. נקראת האפקטה, בגלל המוסקטיר ולקירי אוג ריידר שיש שם. בעצם זה המתקפה הראשית שלי. וזה כמו שאתם רואים, אני שומר כסף בשביל לקנות לג'נדרי כשנגיע לג'נדרי ארינה, נתרום לו. ויאללה, נתחיל את הקו הראשון, מאמין שיהיה בסדר. לבל 10 כרגיל כבר, קושי רואים פה כבר רמות 9. נזיז את זה לפה, שלא יפריע. טוב, נתחיל עם המוסקטיר מאחורה, אני תמיד אוהב להתחיל משהו מאחורה. הוא הולך לצד הזה, נראה לי אני פשוט נלך להתקפה גדולה וניתן לו לעשות את שלו. נוסיף פה סקלטון שם לזה, ניתן לו זאפ, נוריד את הדרן שהוא שם. וזהו, נראה לי שאנחנו לא מובילים כרגע, אבל הכל טוב. חכה קצת שהאייס וויזרד יתקרב ונהרוג אותו. יופי. טוב, עושה איך להתעלם מהמיינר הזה שיעשה מה בראש שלו. הופה. הופה. יופי, עכשיו יש לי אוג ריידר לבד מול הבניין שלו. עכשיו לשים את האוג ריידר שלו כנראה. אני מוכן עם הקנון. אוג ריידר. נמשך אותו ואני אשים את הוולקירי לעזור. עד שיצאנו בזול מהתקפה הזו. נשים אותה, את הוולקירי כאן כדי להרוג לו את המיינר שמוריד לנו לאט לאט הבניין. ואיי איי איי. איי איי איי, לא הספקתי. לא נורא. אני צריך להיות מוכן לאוג ריידר שלו. נשים אליקסר קולקטור. כן, נשים אליקסר קולקטור. עכשיו האוג ריידר שלו הולך להגיע. אני כבר אשים את זה. ונוסיף את הוולקירי. אני מתעלם מהבניין השני, אבל אני יכול להרוג אותו עם חיצים. אז זה לא בעיה. יפה, הוא שחק יפה. שים את המוסקטיר פה. הופה. טוב, נראה לי לתקוף לחצי איפה שפספסתי את הבניין קודם. סגור פלייד, הוא משחק יפה. אבל הכל טוב בינתיים. עשינו מתקפה אחת גדולה, כנראה ישים את הפרנו טאוור. הייתי מוכן לזה, וזה הולך לבניין, אין לו משהו שיכול לעשות כל כך. ודיגל, משחק יפה מאוד. עוד סילבר צ'סט, לא נותן לי הרבה. יאללה, עוד 2 קרבות. 9. יופי. את הידעת חייתית הזו אני אוהב, ככה אם הוא שם לי משהו יש לי את הקנון, אני יכול להתחיל עם הקולקטור ברגוע. שמתי קולקטור מאחורה, נראה מה הוא שם. אוקיי, רמה 5 פרינס. לא צחוק מה שקורה פה. נכין את המוסקטיר. ונהיה מוכן. ככה, כמו שצריך. ונעשה להם זאפ. אמור להרוג את כולם. ונוסיף את הוולקירי כדי לא לקבל יותר לדמג'. וכאן שהגענו בזה יפה מאוד. ועכשיו נוסיף את האוג ריידר למתקפה. פספס לי את הוולקירי. גם הקנון שלו פספס, לא הזיז לי את האוג ריידר.
טוב, כרגע אנחנו מובילים, הורדנו לו כבר יותר מחצי בניין. והקולקטור שלנו עוד עומד, אז נוסיף עוד אחת. כנראה שאין לו מה לשים על הקולקטור. אז זהו, נראה מה הוא עושה עכשיו. לדעתי אין לו אליקסר כל כך. נתחיל עם מוסקטיר. אוקיי. כרגיל, הוא ממשיך אותו דבר, אבל הקולט שלו עובד לו. זה קורה הרבה פעמים. שהוולקירי תגן על המוסקטיר בעצם. ואז שהיא תמות... איי, לא הספקתי. הגריידר שלי כרגע יוריד לו, תן לו לפחות 3 מכות, אם לא יותר. עוד אחת. איי. נשים את המוסקטיר כאן להגנה. וכמובן שהוא שם לי גריידר, אני אמשוך אותו. זה היה מיותר, הלוג הזה. בסדר גמור, ואני יכול לצאת כבר למתקפה חדשה עם כל הדברים שהיה מקודם. אפילו לא צריך את זה. זהו, לדעתי הבניין שלו כבר גמור. אני אוסיף כאן מספיק, אני יכול גם לגמור את הבניין הראשי. איי, ירד לי את זה. שים אותה מהגנה. זהו, הלך הפוש. לא נורא. עושה לו כל הכבוד. שים קולקטור. במקרה ויאללה, שים את הפרינס כמובן. לא ציפיתי משהו אחר. שים את הוולקירי. לפניה נשים את הסקלטון שהמכה הראשונה לא תהיה עליה. ונעשה זאפ להכל. וסתם נשים פה גריידר להעסיק אותו קצת. וזהו, צחון. לא בעיה גדולה האמת, בקושי פגע לי בבניין. אז הכל טוב. וואבה, זה צריך עוד קרב. 2997. סגור, יאללה, בוא ניכנס לעוד קרב אחרון. ממה 10, כרגיל. נתחיל המוסקטיר מאחורה. הופה. טוב, אם הוא שם אותו שם, אני נוטה לחשוב שיש לו גריידר שיחסים מאחוריו. הופה, באולר הרבה זמן לא ראיתי. באולר באמת אחד הקלפים הקשים להתמודד איתם. אבל להסתדר, נהיה חזקים. נוסיף את הקבר בהגנה. וברגע שהוא עובר, עושה ככה, ווולקירי לסקלטונים שצצים להם. ואנחנו אמורים להיות בסדר, אמורים במילה גדולה. יופי, עכשיו אנחנו יכולים לצאת למתקפה משלנו. שים פה זאפ. יפה, משחק יפה. וכרגע אני מוביל. ואני יודע שיש לו את הגרייביארד, שזה קלף מעצבן מאוד. אבל למזלי יש לי את הוולקירי, די טובה נגד זה. שים קולקטור, חכה נראה מה הוא יעשה. יותר טוב שהוא שם קלף ראשון, ככה אני יודע איך להגן, ואז אני תוקף חזרה. טוב, נתחיל עם הוולקירי פה. שים סקטיר אחורה, עכשיו זה יכול להיות בעייתי. שים את הגריידר להעסיק לו את הצד השני גם. הן לא מספיק טובות כדי לעשות הרבה דבר. שים קנון. ונוסיף את הגריידר כדי להסיח לו את הדעת. בואו לרחל הקלפים הקשים להתמודד איתם, אבל נראה לי שאנחנו בסדר. כמעט עוד מכה. יפה. well played. ככה. נוסיף אותו פה.
סאון פה, מוסקטיר כאן. פה מוריד לי הרבה דמש כאן. זה באמת רק כדי להעסיק אותו. אמור להיות בסדר. לדעתי ייתן עוד מכה אפילו. מה עושים קנון, בזבז אליקסר. ולדעתי אני יכול להרוג אותו עם ארוז וזאפ. אני יכול לעשות את זה. Good game, good luck, thanks. זהו, חברים. זה קרה. ארנה 9. סוף סוף. ארנה 9. מקווה שמחר יהיה לי בחנות לג'נדרי, נקנה. וזהו, זה היה כל הפרק של היום. אם אתם רוצים לראות שוב את החפיסה. חפיסה ממש טובה. ממליץ עליה בחום. וזהו, תודה רבה. ולהתראות.